כשמגיע האביב והכל מסביב פורח, מתעוררים גם הטווסים ומתחילה עונת החיזור שלהם בטבע וגם אצלנו בקיבוץ. אז מה הסיפור עם הזנב של הטווס? בעונה הזאת של השנה אנחנו שומעים את הטווס קורא בקול בתדירות יותר גבוהה. כי עכשיו באביב זו תקופת החיזור שלו. הנקבה רוצה צאצאים ומחפשת את הזכר המוצלח ביותר, החזק והזריז. הזכר רוקד מרטיט ומתעדר בזנב שלו. אבל למה בזנב? למה לטווס יש זנב כל כך גדול? לזואולוג הישראלי, אמוץ זהבי, יש סברה טובה, והוא כינה אותה בשם עיקרון ההכבדה. הוא שאל את עצמו, מה התועלת בזנב? אז ככה טווס מתהדר בכמה הוא חזק, והוא אומר בדרכו שלו, שימי לב, טווסה, אם אני מסוגל לשאת זנב כבד, שליש ממשקל גופי, איבר כבד ומסורבל, ולמרות הזנב הגדול אני מצליח לא להתערף, סימן שאני חזק, זריז, ובן זוג ראוי. רק זכר בעל גנים טובים ומשובחים באמת, יוכל להסתובב עם זנב שמקשה עליו לעוף, ובולט לכל טורף אפשרי, ועוד להשקיע אנרגיה בגידולו וטיפוחו. ולכן המסר שלו לנקבות הוא אמין. נקבות הטווס, מתברר, אכן בוחרות בזכרים בעלי הזנב המרשים ביותר. וככה קורה הטווס, לנקבה וגם לנו, לראות את הזנב שלו כשהוא בסיוע. ואנחנו נהנים מהמחזה המרהיב. שיהיה אביב שמח.